כששאול אלוביץ' קנה את בזק בסוף 2009, הוא נכנס בבת אחת לליגה של הגדולים. את בזק הוא קנה בכסף לא שלו, הוא לבש 6.5 מיליארד שקלים מהבנקים, ומאותו הרגע הוא התחיל לחלוב את בזק בשביל להחזיר את כל ההלוואות האלה. אבל ממש, ממש לחלוב. מאז ועד היום חילקה בזק 17 מיליארד שקלים בדיבידנדים לבעלי המניות שלה, לפעמים מרווח שעוד לא היה לה, רק בשביל שאלוביץ' יוכל להחזיר את החובות שלו. אבל אפילו זה לא הספיק. אלוביץ' הבין שהדרך היחידה שלו לשמור על הפירמידה שלו, על האימפריה העסקית שבנה, תהיה להוציא מבזק יותר. והדרך לעשות את זה הייתה למכור לה את החלק הפרטי שלו בחברת הלוויין יס. אלוביץ' היה כל כך לחוץ לעשות את זה, שהוא החליט לעשות את זה בכל מחיר, גם אם זה אומר לעבור לחוק. כך חושדות רשות ניירות ערך והמשטרה, בכל מקרה, אלוביץ' מכחיש. הוא כופף את המנהלים שלו בבזק ובחברות הבנות שלה. הוא שלח יועצים ושליחים. הוא כופף את הרגולטור ונעזר בחברותו עם שר התקשורת, בנימין נתניהו. והכל עבד אחלה. עד בוקר 20 ביוני בשנה שעברה. אז הגיעו חוקרי רשות ניירות ערך לביתו בצהלה לפנות בוקר, ושלפו אותו מהבית, הישר לחקירה. מהרגע הזה נכנס אלוביץ' למערבולת מוחלטת. השליטה שלו בבזק נעלמה, האנשים שלו נעצרו איתו, וגם הם עומדים להיות מואשמים. מנגד, הבנקים המשיכו ללחוץ שיחזיר את חובותיו. מרגע שראו שזה כבר לא עומד לקרות, לקחו אותו לבית המשפט בשביל לסיים את עידן אלוביץ' בבזק. על החודשים המטלטלים של שאול אלוביץ', האיש שהפך לטייקון תקשורת ואז איבד את הכל, בכתבה של ליאל קייזר. ביום שני, בזמן ששהה במתקן המעצר בחלה ניצן, שאול אלוביץ' מחר מניות בזק בשווי של 5 מיליון שקלים. הוא מחר גם מניות נוספות בשווי של 13 מיליון שקלים נוספים. נראה שהלחץ עשה את שלו. אדם בן 70, שאשתו ובנו עצורים, שתפסו את כל רכושו, החוקרים מסבירים לו שאם לא יאמר דברים שהם סבורים שהוא צריך לומר, הרי שהוא יסיים את חייו בצורה מסוימת מאוד. את המסע להפוך לטייקון תקשורת, אלוביץ' החל מיד אחרי הצבא, כשהשתלב בעסק הטלפונים הצנוע של אבי רעייתו הראשונה. בשנות ה-80 רכש את יבואנית מכשירי האלקטרוניקה יורוקום, לפני 7 שנים קנה את השליטה בבזק. אין לו מספיק הון עצמי לקנות, והוא לוקח המון המון הלוואות, הוא מאוד מאוד ממונף. מדובר בחברה שנתונה לפיקוח, ונמצאת במצב שהיא מונופול. וכדי שהיא תמשיך לייצר הרבה מאוד מיליארדי שקלים, הוא צריך שהיא תישאר מונופול, והוא תלוי מאוד במשרד התקשורת. העסקים פרחו, אלוביץ' ביסס את מעמדו כאיש עסקים מוביל, כזה שהציבור הרחב אמנם לא מכיר, אבל מחכב ברשימת עשירי ישראל, ומקושר בחלונות הגבוהים. אבל בשנה וחצי האחרונות, האימפריה הכלכלית של אלוביץ' החלה להתנדנד. תחילה התפוצצו 2 לוויינים של החברה שלו, חלל תקשורת, ובהמשך נפתחה נגדו החקירה הנוכחית. מנכ"לית החברה כרגע, כמו שאנחנו יודעים, נמצאת במעצר. 3 בעצם מחברי הדירקטוריון הם בני משפחת אלוביץ' והם לא נמצאים בדירקטוריון כבר תקופה, וזה כמובן מצב בעייתי. התוצאה, הבנקים הריחו שהיכולת שלו להחזיר חובות נפגעה והתחילו ללחוץ. אנחנו רואים היום את הסוף של הפירמידה של אלוביץ', את הקריסה שלה, בעיקר משום שהוא היה צריך באופן קריטי שהרווחים יישארו ברף מאוד מאוד גבוה, ואנחנו רואים בשנתיים, 3 האחרונות, ירידה די משמעותית ברווחיות של בזק. אחרי שראו שכבר אין לאלוביץ' מייחן להביא כסף, פנו לבית המשפט בבקשה למכור את החברה למישהו אחר. הקונה צפוי להיות איש העסקים הישראלי-אמריקני נתי סיידוף. כן. שלום, איריס. כן. אני רציתי לשאול, מה שלומכם היום עם ההחלטה על הפירוק? הבנקים הגדולים אישרו השבוע את המחירה לסיידוף, ובינתיים המשקיעים המשמעותיים בבזק דורשים שינוי באופן שבו היא מתנהלת כבר עכשיו. ואנחנו מבקשים בעצם זימון אספת בעלי מניות, לבחור 3 או בעצם דירקטורים חדשים, בלתי תלויים ומקצועיים, שישרתו את כלל האינטרסים של ציבור המשקיעים בחברה. זהות הרוכש עוד עשויה להשתנות, אבל מה שבטוח, אלוביץ' יאבד את עסקיו בקרוב. כמו שזה נראה בימים האחרונים, הוא עלול לאבד גם את חירותו.